שלום לכולם, שמי צביקה בן עמי ואני מנהל הגיוס והקליטה של חברת בזק, ואתם נמצאים איתי עכשיו בפייסבוק של ג'ובינג. אתם תעברו מבדק קצר של פחות משעה אשר מוכר ומקובל על ידי חברת בזק. במידה ותימצאו מתאימים, תעברו מבדק אימות קצר וראיון אישי במוקד שלנו, תקבלו מאיתנו תשובה מיידית, ובמידה ועברתם דרך האתר, הסיכויים שלכם יהיו גבוהים יותר להתקבל לחברת בזק. בבזק יש אפשרויות קידום מאוד מגוונות. התפתחות אישית לפי מסלולים, לחיילים משוחררים, לסטודנטים, להורים לילדים, ואפילו לשילוב של עבודה מהבית יחד עם העבודה במוקד. במקביל יש לנו גם סל הטבות ורווחה מהמשובחים שבמשק, הכולל ימי גיבוש, טיסות למצטיינים, מתנות לעובדים, ביטוחים ועוד ועוד. ולכן אני מאחל לכם בהצלחה ומקווה לראות אתכם איתנו בהקדם. תודה ובהצלחה.